אז אנחנו כאן בחפ"ק משרד החוץ בגבול אוקראינה פולין. לכאן מגיעות כל השיחות של ישראלים במצוקה שלמעשה תקועים באוקראינה, מחפשים את הדרך החוצה מהמדינה לכאן לפולין. כאן מוקד קבלת השיחות, וגם כפי שאפשר לראות גם יש פה מוקד סיוע הומניטרי, שמיכות, אוכל, מזון, שחלקם משוגרות כבר לישראלים שנכנסים במעברי הגבול לכאן לפולין. אנחנו רוצים לשמוע את עובדי החפ"ק על העבודה בימים האחרונים. מה בעצם הפעילות העיקרית של החפ"ק שלכם כאן בגבול פולין-אוקראינה? אז הפעילות העיקרית של החפ"ק באמת היו לה שלושה שלבים. הראשונה הייתה באמת לקלוט את הצוות של השגרירות שלנו בקייב, שבעצם עבר ללבוב ואז הגיע לפה לפולין. הקמנו את החפ"ק הזה ואנחנו בעצם זה הממלכה החדשה שלהם, השגרירות החדשה שלהם לעת עתה. השלב השני זה באמת הנציגים שלנו יוצאים למעברי הגבול ומסייעים לאנשים בצד השני לחצות לתוך פולין. והחלק השלישי זה בעצם, כמו שאתם בטח תראו פה, מענה אינסופי לטלפונים, פניות, בקשות, כל מה שאנחנו יכולים לסייע אנחנו עושים, לעיקר לאזרחים שלנו, לאזרחים ישראלים ויהודים, ואם אנחנו יכולים לסייע לעמיתים נוספים אנחנו עושים גם את זה במידת האפשר. אז מה עם האתגרים העיקריים כרגע מבחינת הפניות במצב הנוכחי כרגע? כי הרבה מאוד ישראלים יצאו מאוקראינה, מה המצב כרגע מבחינת הנוכחות של ישראלים במדינה? עדיין יש נוכחות של ישראלים במדינה, חלקם גם לא רוצים להתפנות מכל מיני סיבות אישיות, או כי הם לא יכולים לצאת מהמקומות שהם נמצאים בהם, אז אנחנו עדיין גם עוזרים לתווך ומסייעים להם בארגון אוטובוסים, מסייעים להוציא אותם מאוקראינה עד כמה שאנחנו יכולים. יש הרבה מאוד פניות שנוגעות ליהודים ששוהים באוקראינה, שהם יהיו החלק הארי של העבודה שלנו בשלב השני, אנחנו מטפלים גם, כמובן גם עכשיו, אבל הם בנפח הרבה יותר גדול מהישראלים שנמצאים שם. עיקר הפניות כרגע שמגיעות אליכם, מה הבקשות העיקריות, מה הדרישות העיקריות, מה הסיוע המרכזי שמבקשים כרגע? אז הבקשות העיקריות והפניות העיקריות נוגעות סביב האפשרות לסייע להם לצאת מאוקראינה, אחר כך האפשרות לתת מידע על איך הם עוברים את מעברי הגבול, ופתרון סוגיות קונסולריות למסמכים או דברים אחרים שהם צריכים. ומרגע שמגיעים לכאן, לפולין, רובם יש להם מקום לישון בו, יש להם, אתם מטפלים גם בעניין הזה? יאמר לזכותם של הרשויות והשלטונות הפולנים, הם נערכו לדבר הזה בצורה מדהימה, באמת צריך לתת להם שפו מאוד מאוד גדול. במעברי הגבול יש שאטלים שנוסעים 24/7, מפנים את כל האנשים שמגיעים, בין אם הם מישראל או לא, למרכזי קליטה עצומים, שיש שם, אפשר למצוא שם באמת כל מה שצריך, בגדים, אוכל, מיטות, שירותים רפואיים, עמדות הטענה, עמדות חלוקת סימים, מארגנים משם מסעות, אז באמת אנחנו מתבססים מאוד על התשתיות של הרשויות המקומיות. אנשים מתקשרים פה ושואלים, מתייעצים אתכם האם לעזוב את אוקראינה או לא? בהתחלה כן, היה ככה, היה ספק לא ספק, אחרי זה כבר לא שואלים, אחרי זה כבר שואלים לאן אני מגיע ואני רוצה לצאת כבר. אבל יש כאלה שבעצם מתעקשים להישאר באוקראינה וקיבלו את ההחלטה והיא לא תשתנה. כנראה שכן, כן, מן הסתם, כן. קודם כל, ברוכים השבים לכוחותינו מהשטח. איך היה, מה... היה קשוח. בוא נגיד לך, בעזרתנו וללא עזרתנו עברו כמה 7,500, מדי יום עוברים כמה מאות, היום 4-5 אוטובוסים, אני מניח שזה פחות או יותר יהיה הקצב גם בהמשך. כמה נותרו, קשה לדעת, המספרים נעים בין 2,000 ל-4,000, אנחנו מקווים כמובן לכמה שפחות, אבל אתם יודעים, המספרים פה הם קצת בעייתיים, כי הרבה מה, איך נגיד, מהקליינטורה שלנו היא אזרחים, גם אזרחים מקומיים, משמע לא תמיד אנחנו יודעים עליהם, משמע לא תמיד הם שמרו איתנו על קשר, עם השנים קצת, איך נגיד, האזרחות שלהם זזה הצידה והם פשוט היו בני המקום.